פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואתחנן, היא הפרשה שיוצאת תמיד לאחר תשעה באב. כותב הטור בסימנים שהוא מביא לגבי קביעת המועדים, מנו ויצרו, קודם כל תמנו את בני ישראל ולאחר מכן מגיע חג העצרת, צומו וצלו. קודם כל תצומו צום תשעה באב ולאחר מכן מגיע פרשת ואתחנן שעוסקת בנושא תפילה, לכן כתוב צומו וצלו, פרשת ואתחנן. אומרים חז"ל שמשה רבינו התפלל לקדוש ברוך הוא כמניין ואתחנן 515 תפילות, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. ואולי המשמעות העמוקה שהטור מדייק צומו וצלו, בשונה מכל פרשה ופרשה שהוא מביא מנו ויצרו, קודם כל למנות את בני ישראל ואחרי זה חג העצרת, כאן הוא כותב צומו וצלו. ואולי בדרך רמז, בזמן שבית המקדש היה קיים באמצעות קורבנות, הקורבנות היו מקרבים את עם ישראל לאביהם שבשמיים, לכן הקורבן נקרא בשם קורבן, כי הקורבן מקרב את האדם אל הקדוש ברוך הוא, לאחר שהעבירה גורמת לו ריחוק, העבירה גורמת לו ניתוק, הקורבן מקרב אותו. ולכן אמנם היום אין לנו בית המקדש וחרב בית המקדש ואין לנו אפשרות להביא קורבנות, אבל הבחינה הזאת של ונשלמה פרים שפתנו על ידי התפילות שבן אדם מתפלל ומבקש, בזה אנחנו, יש לנו את הקרבה מעין קורבן. ולכן צומו וצלו, מתענים תשעה באב, יש לנו את התענית של תשעה באב, חרב הבית, אבל נשאר לנו את עניין התפילה, שהתפילה היא במקום קורבנות, כמו שכתוב בחז"ל. אז מילא הקורבנות הן יוצרות את הקרבה לקדוש ברוך הוא בזמן שבית המקדש היה קיים, ועכשיו שבית המקדש חרב, הקרבה נוצרת באמצעות התפילה. אנחנו היום לא נעסוק בנושא התפילה, למרות שהוא נושא מאוד רחב כאן בפרשה, אלא נעסוק בנושא שנקרא ישר. זה יהיה הנושא שנעסוק בו היום בסייעתא דשמיא, כי הספר הזה, חומש דברים, נקרא בשם ספר הישר. למה אנחנו מתייחסים לזה? למרות שבשנים עברו עסקנו בנושא הזה במבט אחר, היום נעסוק פה ממבט שונה לגמרי, נעסוק במבט חדש לגמרי ממה שעסקנו בו בעבר, משום שאנחנו כבר נמצאים 60 יום לפני יום הכיפורים, וביום הכיפורים ברוב העדות העבודה של יום הכיפורים נפתחת בפסוק אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. במקהלות האשכנזים יש שנוהגים להקיף את ספר התורה מסביב להיכל התיבה, וכולם ניגשים לנשק את ספר התורה ולומר את הפסוק הזה, אור זרוע לצדיק. יש במקהלות בני עדות המזרח שאומרים את הפסוק הזה שבע פעמים ברצף, הפעם אחר פעם, אור זרוע לצדיק ושרי לב שמחה. ואם אתה רואה שזה הפסוק שפותח את עבודת יום הכיפורים, משמע שהפסוק הזה הוא פסוק מאוד מאוד מיוחד בעבודת האדם בעולם הזה, וכדי להגיע למצב שהאדם מתקן את עצמו, הוא חייב להגיע למצב של ישרות. כי במהלך השנה האדם מעקם את עצמו, דור עיקש ופתלתול, הוא גורם לעצמו עקמימות מסוימת, שהימים האלה הם הימים שעלינו לעבוד ולהגיע למצב של ישרי לב שמחה, ליישר את הדרך שלנו, ליישר את האורח שלנו. וכידוע לכולם מה שכתוב בספרי החסידות, שהחל מט"ו באב נוהגים לאחל איש לרעהו כתיבה וחתימה טובה, כך כתוב בספרי החסידות, כי אז כבר מתחילים ניצוצי האורות של הימים הנוראים. זה כ-45 יום לפני הימים הנוראים, לפני ראש השנה, 40 יום לפני ראש השנה, ודאי שזה משמעות, 45 יום זה כבר מט"ו באב, והרבה מן האיגרות שנשלחו על ידי גדולי ישראל בתאריכים האלה הם כבר כותבים במפורש שתיכתבו ותחתמו, כיוון שאחרי ט"ו באב מתחיל כבר התהליך. ואם אנחנו רואים שזה תחילת העבודה של יום הכיפורים ולישרי לב שמחה, משמע שעבודת האדם, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, השם ברא את האדם ישר, והתוצאה של החטא הוא מעקם את עצמו, החטא גורם לעקמימות, ואם החטא גורם לעקמימות, האדם צריך ליישר את עצמו. ולכן העבודה שלנו והתפילה שלנו בתחילת יום הכיפורים, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא
שינחה אותנו ויביא אותנו לישרות הדרך. נתחיל בסייעתא דשמיא בגמרא במסכת עבודה זרה בדף כ"ה. מביאה הגמרא את הפסוק: ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. זו גמרא במסכת עבודה זרה בדף כ"ה עמוד א', מביאה הגמרא את הפסוק הזה שמופיע בספר שמואל ב' בפרק א', ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. שואלת הגמרא, מהי ספר הישר? אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, זה ספר אברהם, יצחק ויעקב שנקראו ישרים. הגמרא כאן אומרת שהספר, ספר בראשית, נקרא בשם ספר הישר. למה הוא נקרא ספר הישר? כי הספר הזה עוסק באבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, והיות והספר הזה עוסק באברהם, יצחק ויעקב, הם נקראו ישרים. מי קרא להם את השם הזה ישרים? את השם הזה נתן להם בלעם. בלעם הרשע רצה לחיות כמו בהמה, אבל למות הוא רצה למות כמו האבות הקדושים, שנאמר, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. אומרת הגמרא שחומש בראשית נקרא בתואר ישר, זה השם שלו, בגלל שהספר הזה עוסק באבות הקדושים שנקראו ישרים. אומרת הגמרא, רבי אליעזר אומר, תירוץ נוסף אומרת הגמרא, זה ספר משני תורה. מה שכתוב בפסוק, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר, הכוונה לספר משני תורה, חומש דברים. ועמי קראו לי ספר הישר. למה קוראים לספר הזה בשם ספר הישר? דכתיב, והסית הישר והטוב בעיני השם. בפרשה שלנו, פרשת ואתחנן, פרק ו', פסוק י"ח, אומרת התורה, שמור תשמרון את מצוות השם אלוקיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך, ועשית הישר והטוב בעיני השם למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע השם לאבותיך. אז על שם הפסוק הזה שמופיע כאן בפרשה שלנו, ועשית הישר והטוב, אומרת הגמרא, לכן קוראים לחומש הזה חומש דברים בשם הספר הישר. דעה שלישית אומרת הגמרא, רב שמואל בר נחמני אמר זה ספר שופטים, ועמי קראו לספר הישר, דכתיב בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. ספר שופטים הוא השם של ספר הישר. שלוש דעות בגמרא במסכת עבודה זרה. כל מי שקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו את השאלה שהמרשה כאן בגמרא במסכת עבודה זרה מיד שואל אותה, האם בגלל משפט אחד אתה קורא לספר הזה בשם ספר הישר? בשלמה ספר בראשית עוסק במעשה האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב שנקראו ישרים. אז כל הספר הזה נקרא בשם ספר הישר על שם האבות הקדושים. כאן מופיע מילה אחת, ועשית הישר והטוב. האם בגלל המילה הישר קוראים לספר הזה ספר הישר? אם נרצה להעצים את השאלה, ישנו פסוק אחד בפרשת בשלח. אומרת התורה, אם שמוע תשמע בקול השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. אם המילה הישר נותנת את השם של הספר בשם הישר, גם חומש שמות צריך להיקרא בשם הישר, כיוון שגם בחומש שמות יש את המילה הישר. כך השאלה שנשאלת מדברי המהרש"א. תשובתו של הבן יהוידע, שמילה אחת לא נותנת שם של ספר. זה שבספר שמות מופיע המילה הישר בעיניו תעשה, לא מעניקה לספר הזה את השם הישר. אז למה בחומש דברים מקבל את התואר הישר? כי בחומש דברים מופיע לא פעם אחת, לא פעמיים, לא שלוש, לא ארבע, לא חמש, לא שש, כמה וכמה פעמים חוזרת התורה על המילה והסית הטוב והישר בעיני השם. הראשון בפרשה שלנו, בפרשה שלנו מופיע עשיית הטוב והישר בעיני השם. בפרק י"ב פסוק כ"ה אומרת התורה, למען ייטב לך ולבניך אחריך כי תעשה הישר בעיני השם. אותו דבר מופיע בפרק י"ב פסוק כ"ח
שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני השם. לאחר הדינים של עיר הנידחת, בפרק י"ג פסוק י"ט, אומרת התורה כי תשמע בקול השם אלוקיך לשמור את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, לעשות הישר והטוב בעיני השם אלוקיך. לאחר הציווי של עגלה ערופה, הפסוק המסיים את פרשת שופטים, ואתה תבער אדם הנקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני השם. אז אם ככה, מנינו פה כמה וכמה פעמים שהתורה חוזרת על המילה ישר בחומש דברים. בשביל פעם אחת אתה עדיין לא נותן את התואר הישר. מתי החומש מקבל תואר הישר? כאשר התורה חוזרת על כך כמה וכמה פעמים. ועשית הטוב והישר, כי תעשה הישר בעיני השם, כי תעשה הישר בעיני השם. התורה חוזרת על זה כמה פעמים בחומש אחד, זה מקנה לחומש את השם הישר. אלה דבריו של הבן יהוידע בביאור דברי חז"ל האלה. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על דברי המהרש"א ושאלת המהרש"א. המהרש"א שואל את השאלה, ועל שאלת המהרש"א אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד. המהרש"א מתרץ ונראה לומר, דבכל דוכתי דמייטינן היקרא ועשית הישר והטוב, מייטינן לי לעניין לפנים משורת הדין. כותב לנו קל המהרש"א שבכל מקום שהגמרא מדברת לעניין הציווי של לפנים משורת הדין, אז התורה מביאה את הפסוק הזה שמופיע כאן בפרשת ואתחנן, ועשית הישר והטוב. והיינו, אומר המהרש"א, משום דבקרא דלעיל מיני, פסוק אחד לפני ועשית הישר והטוב, אומרת התורה, שמור תשמרון את מצוות השם אלוקיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך. הקדוש ברוך הוא מצווה אותך אל כל חלקי המצוות, לשמור את העדויות והחוקים כאשר ציווה. והוסיף בהיקרא דבטרי, בפסוק שלאחר מכן, הוסיף הקדוש ברוך הוא לומר ועשית הישר והטוב, שאינו בכלל המצוות, אבל תעשה הישר לפנים משורת הדין. כאן בפסוק הזה התורה מצווה אותך לנהוג לפנים משורת הדין חוק מהמצוות שכתובות בפסוק הקודם. למה? כי השם הוא הטוב, כי הוא הטוב בעיני השם. ההנהגה שלפנים משורת הדין רצויה בעיני השם, אף על פי שלא ציווך על כך. כך כותב המהרש"א במקום, שהיות ובכל מקום שהתורה עומדת על מצוות לפנים משורת הדין, היא מביאה את הפסוק הזה של ועשית הישר והטוב. אלה דברי המהרש"א, תירוץ שני. אז שוב נחזור על התירוצים. התירוץ הראשון של הבן יהוידע, היות ומופיע הישר כמה וכמה פעמים, אז לכן הספר הזה נקרא בשם הישר. על פי המהרש"א, החומש הזה נקרא בשם ספר הישר, ומהי הסיבה? הסיבה היא בגלל שהישר הוא הסמל לנושא של הנהגת שלפנים משורת הדין. בא כאן הרמב"ן ואומר יסוד, ומן הרמב"ן הזה אנחנו בעזרת השם רוצים לבנות את השיעור. ועשית הישר והטוב בעיני השם. על דרך הפשט יאמר, תשמרו מצוות השם ועדותיו וחוקיו, ותכוון בעשייתן לעשות הטוב והישר בעיניו בלבד. ולמען ייטב לך, ולמען ייטב לך, כותב לנו הרמב"ן, הבטחה, יאמר כי בעשותך הטוב בעיניו ייטב לך. אם אתה תתנהג בהנהגה כזאת שתעשה את הטוב בעיני השם, מבטיח לך הקדוש ברוך הוא שהוא ייטיב לך. כי השם מיטיב לטובים ולישרים בליבותם. הקדוש ברוך הוא מיטיב לאנשים שהם טובים וישרים בלב. ולרבותינו בזה מדרש יפה, אמרו זו לפנים משורת הדין, והכוונה בזה כי מכתחילה אמר שתשמור חוקותיו ועדותיו אשר ציווך, ואתה יאמר גם באשר לא ציווך תן דעתך לעשות הטוב והישר בעיניו, כי הוא הקדוש ברוך הוא אוהב הטוב והישר. וזה עניין גדול, כותב הרמב"ן, שאי אפשר להזכיר בתורה כל הנהגות האדם עם שכניו ורעיו וכל מסעו ומתנו ותיקוני היישוב ומדינות כולם. אומר הרמב"ן, התורה לא יכולה לכתוב לך את כל הלכות שכנים, התורה לא יכולה לכתוב לך את כל ההנהגות במסחר, התורה כתבה לך כללים, ומן הכללים האלה תלמד קו מנחה. מהם הכללים? כותב לנו הרמב"ן,
אבל אחרי שהזכיר מהם הרבה, כגון לא תלך רחיל, לא תיקום ולא תיטור, לא תעמוד על דם רעך, לא תקלל חרש, מפני שיבה תקום וכיוצא בהם, חזר לומר בדרך כלל שיעשה הטוב והישר בכל דבר, עד שייכנס בזה לפשרה ולפנים משורת הדין. וכגון מה שהזכירו בדינא דבר מצרא, ואפילו מה שאמרו פרקו נאה ודיבורו בנחת עם הבריות, עד שיקרא בכל עניין תם וישר. כותב הרמב"ן חידוש עצום. אומר הרמב"ן, א' כל, התורה כתבה לך כללים במצוות מסוימות. לא תעמוד על דם רעך מפני שיבה תקום, היא כתבה לך הנהגות בבין אדם לחברו. אם תלמד את המצוות, תמצא בהם כללים מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אם הקדוש ברוך הוא אומר לך מפני שיבה תקום, מזה תלמד שהקדוש ברוך הוא רוצה שתרכוש כבוד לישיש, תרכוש כבוד לזה שקנה חוכמה. אם הקדוש ברוך הוא אומר לך לא תענה ברעך את שקר, אם התורה אומרת לך לא תעמוד על דם רעך, אלה אבות, אלה כללים. מכאן תלמד הנהגות שהקדוש ברוך הוא רוצה שתנהג בהם. מכאן לומדים דינא דבר מצרא. הגמרא מביאה את הפסוק הזה לדינא דבר מצרא. הגמרא לומדת מכאן שאשר אדם מוכר שטח ויש לאדם שטח לידו, אותו אדם שהוא בר מיצר, יש לו שטח לידו, הוא הראשון שקונה את השטח. למה? מדינא דבר מצרא, זאת ההלכה. אותו דבר בן אדם שמוכר דירה, יש זכות קנייה קודמת לזה שיש דירה לידו. מאיפה לומדים את זה? ועשית הטוב והישר והטוב. ההנהגה, השכל האנושי אומר את זה. היות ואם יש שני מגרשים סמוכים אחד לשני, זה מייקר את השטח של אותו בן אדם שיש לו את השטח, למה לא לתת לו? למה לא לתת לשני? זה נהנה וזה לא חסר. אם מדובר באותו מחיר שהוא מחיר השוק, למה לא לתת לנהוא שהוא בר מיצר? את זה לומדים בלפנים משורת הדין, מהפסוק של עשית הישר והטוב. כותב הרמב"ן, שגם מה שכתוב בגמרא ביומא דף פ"ו, שם הגמרא דנה לגבי מצוות קידוש השם. איך היא דמי קידוש השם? אומרת הגמרא, ברגע שבן אדם מתנהג במשא ומתן, הוא מתנהג באמונה, מסעו במטעו באמונה, הוא הולך בדרכים באמונה, ברגע שבן אדם נוהג באמונה בכל דרכיו, אנשים משבחים אותו, ואומרים מה נעים מעשיו, מה מתוקנים מעשיו, אשרי אביו שילדו, אשרי רבו שלימדו תורה, זה קידוש השם. כותב הרמב"ן, זה חלק מהציווי של עשית הישר והטוב. שרואים אותך שאתה מתנהג יפה, אתה מתהלך יפה, זה הנהגה של לפנים משורת הדין, זה הנהגה של הישר והטוב. עד כאן דברי הרמב"ן, ומכאן בעזר השם אנחנו רוצים לעמוד על נקודה נוספת. בא החתם סופר ואומר שכל זכותנו על ארץ ישראל היא בזכות הנהגת לפנים משורת הדין, היא בזכות הנהגת הישרות בעבודת השם. כותב לנו החתם סופר, זה מופיע בחלק ב' בדרוש לשבת הגדול שנת תקע"ג, כותב החתם סופר, ועשית הישר והטוב בעיני השם למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע השם לאבותיך. למה התורה מייחסת את עניין הישר והטוב לעובדת וירשת את הארץ הטובה? כותב לנו החתם סופר שזכותנו על ארץ ישראל היא רק בהיותנו נוהגים בהנהגה של לפנים משורת הדין. למה? בגלל שהארץ הזאת נקראת ארץ ישראל. ישראל זה חיבור של שתי תיבות, ישר כל. כי הארץ הזאת נועדה להיות מקום מושבם של אנשים ישרים, לכן היא נקראת בשם ישר. למי שנוהג לומר קורבנות, אנחנו אומרים, מי שאומר קורבנות, לפני שאנחנו מקבלים עול מלכות שמיים, ישנו קטע שאומרים, ומאהבתך שאהבת אותו, ומשמחתך ששמחת בו, קראת את שמו ישראל וישורון. שתי שמות יש לעם ישראל, ישראל וישורון, שניהם שורש ישר. גם ישראל הוא ישר כל, וגם ישורון, התוצאה שלו ישרות. אומר שלמה המלך בספר משלי בפרק ב', כי ישרים ישכנו ארץ, ותמימים יוותרו בה. הארץ הזאת היא עבור ישרים, לכן היא נקראת ארץ ישראל. היא נועדה לאנשים ישרים. כותב החתם סופר, אפילו אם יהיה אדם צדיק גמור בכל המובנים, וקיים כל המצוות בהידור רב, אך עומד על שלו, ומעמיד את דבריו על שורת הדין, ואומר שאין בכך עוול, אני לא מוכן לוותר. הוא עומד על שלו, לא מוכן לוותר.
הוא אומר, אני רוצה דין, לא רוצה לוותר. מאחר שאינו עובר בזה על מצווה מהמצוות המפורשות בתורה, אינו זוכה לרשת את הארץ. כותב החתם סופר, זכותנו על ארץ ישראל הוא רק בהיותנו במידת המבטרים. זה מה שמקנה לנו זכות בארץ ישראל. וכן מצינו, כותב החתם סופר, שאמרו בגמרא בו במציע דף למד עמוד ב', לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה, ולא נכנסו לוותר לפני משורת הדין. כל החורבן של בית שני היה בגלל שכל אחד טבע את הדין ולא היה מוכן לוותר. כשלא ויתרו, אמר הקדוש ברוך הוא, אם הם לא מוותרים, גם אני לא מוותר. אומר החסם סופר, מכאן אתה לומד, שזכותנו על ארץ ישראל, הארץ שדורשת מאיתנו להיות ישרים, ישראל ישר כל, ישורון זה תביעה על ישרות, זאת הארץ שנקבל עליה, כמו שאומר שלמה המלך, כי ישרים ישכנו ארץ, ברגע שנהיה ישרים תהיה לנו אחיזה בארץ הזאת. הרמב"ן בפרשת וזאת הברכה, על הפסוק, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם, כותב הרמב"ן, רמז, על השם הנזכר, שיהיה למלך על ישראל ביותם ישרים. אם אנחנו רוצים לדעת, ואנחנו כולנו מתכוננים כבר לראש השנה, וראש השנה הוא היום שבו אנחנו ממליכים על עצמנו את הקדוש ברוך הוא, אומר לנו הרמב"ן, אם אתה לא ישר אין המלכה. המלכה היא כאשר אנחנו נהיה, כמו שכתוב בפסוק, ויהי בישורון, אם אנחנו נתנהג בישרות, אז הוא מלך, כי הקדוש ברוך הוא ישר, כמו שכתוב בפסוק, כי צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא ישר, והוא דורש שימליכו אותו האנשים שנקראו ישרים. אם אתה לא ישר, אין מלוכה על אנשים לא ישרים. מלך, אתה יכול להמליך אותי אם אתה ישר. אין השראת שכינה על אנשים לא ישרים. כך כותב הרמב"ן בפרשת וזאת הברכה. שלמה המלך אומר בקהלת, בפרק ז', פסוק כ"ט, אשר עשה האלוקים את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ישר, והמה, כשהאדם נבראה לו אישה, התחילו החשבונות של החטא, כמו שרש"י מביא בקהלת. האדם כשלעצמו הוא ישר. אדוננו הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, כתב ספר, וכל מי שקצת מתחיל לעבוד לקראת הימים הנוראים ולוקח את הספר הזה בידיים, הספר שאמר עליו הגאון מווילנה שאין בו מילה אחת מיותרת. לספר שלו הוא קרא מסילת ישרים, על שם פסוק במשלי ט"ז, מסילת ישרים סור מרע, אף על פי שכל הספר שלו הוא מדבר על חסידות. כך הוא פותח הרמח"ל את הספר שלו, הוא פותח בשם הוויה, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. הוא לא כותב יסוד הישרות, הוא כותב יסוד החסידות. החסידות זה המעלה, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. הרמח"ל מסיים את הספר שלו בפרק חו"ב, לא חיליתי בספרי זה את כל חוקי החסידות. לא יכלתי, אומר, להקיף את כל חוקי החסידות. הספר של הרמח"ל מדבר על החסידות. הוא הולך לפי סולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר, כך בנוי הספר, והיסוד שלו הוא חסידות, אבל הוא לא קרא לספר שלו מסילת חסידים. הוא קרא לספר שלו מסילת ישרים. למה הוא קרא לזה מסילת ישרים? כי כדי להגיע למושג של ישרים צריכים להיות חסידים. השפיץ הוא ישר, השפיץ הוא לא חסיד. הוא קרא לספר שלו מסילת ישרים, כי התכלית של כל סולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר הוא להגיע למושג של ישר, כי זאת הדרישה של הקדוש ברוך הוא. למה? כי הקדוש ברוך הוא הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא נוהג בהנהגה שנקראת ישר. אומרים חז"ל בביאור הפסוק הזה, צדיק וישר הוא, כותב האבן עזרא על הפסוק הזה, מיד אחרי הפסוק הזה כתוב, שיחת לו לא בניו מומם דור עיקש ופתלתול. אומרים רבותינו בביאור הפסוק הזה, בפרשת האזינו, שיחת לו לא בניו. ברגע שאנחנו משחטים ואנחנו הולכים בדרך של עיקש ופתלתול, ברגע שאנחנו לא הולכים ישר,
אנחנו לא בניו של מקום. אנחנו מאבדים את התואר בנים. להיות בניו של הקדוש ברוך הוא לא יכולים אם אתה לא ישר. כי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא הנהגה ישרה. הוא תובע מאיתנו ישרות. שיחת, אם אתה לא נוהג כך, אם אתה דור עיקש ופטלטול, אתה לא בניו. אתה לא בניו של מקום. כך כותב גם האור החיים הקדוש, בביאור צדיק וישר הוא. שואל האור החיים, מצד אחד הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במשפט, שנאמר במשפט יעמיד ארץ, ומצד שני מצינו י"ג מידות של רחמים, אז איך זה מסתדר? אלא כותב האור החיים, אלא זה הסדר, בתחילה יושב על המשפט ומעמיד המשפט על תילו, וכשבא להשתלם מתרצה ברחמים ומתפייס בתחנונים. וזה מה שנאמר, צדיק וישר הוא, צדיק על קו הדין, דבר ראשון הוא פוסק דין, אבל אחר כך הוא ישר, פירושו הנהגה שלפנים משורת הדין. קודם כל הוא דן, אבל אחרי שהוא דן והוא פוסק את הדין, אחרי זה נכנס מידת הישר. מידת הישר תובעת מהאדם להתנהג לפנים משורת הדין. כותב הרמב"ן, כי העיקשות הפך הישר, כמו שנאמר בספר מיכה, ואת כל הישרה יעקשו, והפטלטול הפך צדיק. ואחרי שהוא צדיק וישר, והעם הפך מזה, אינם בניו. אדם מאבד את התואר בן אם הוא לא ישר. אם ככה, אני חושב שעל פי זה נוכל בעזרת השם להבין מדוע אנחנו פותחים בפסוק של אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אחד הדברים העיקריים שאדם רוצה לזכות בדין בראש השנה, ומי לא רוצה לזכות בדין, זה להגיע לתואר בנים. כך נאמר בעזרת השם לאחר תקיעת שופר, אם כבנים אם כעבדים, אם כבנים רחמנו כרחם אב על בנים, ואם כעבדים עינינו לך תלויות. רחמי האב על הבן אינם קלים, דיברנו על זה לא מזמן. אבשלום רודף אחרי דוד להרוג אותו. כשאבשלום נתלה בשערו ושומע דוד שהוא מת, כמה הוא היה צריך לשמוח? 8 פעמים הוא צועק בני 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 בני. שואלת הגמרא במסכת סוטה, למה הוא צועק 8 פעמים בני? אומרים חז"ל, 7 פעמים כדי להוציא אותו משבע מדורי גיהנום, ופעם אחת להביא אותו לחיי עולם הבא. תשמח! מי שרדף להרוג אותך, מי שרצה להרוג אותך, מת! מה הוא צועק? בני, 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 ריבונו של עולם, תוציא אותו מגיהנום. למה? כי ככה זה רחמי האב על הבן, הם אינם נגמרים. גם בבן שרץ אחרי אבא שלו להרוג אותו. כל דיני בבא מחתרת, כל מי שלמד דיני בבא מחתרת, מה כתוב שם? אומרים חז"ל, אם ברור לך הדבר כשמש שהוא בא להרוג אותך, הבא להורגך השכם להורגו. מותר לך להרוג מי שבא במחתרת. אומרת הגמרא, אם ברור לך כשמש. אם בן בא לאבא שלו, אומרת הגמרא, מותר לאבא להרוג את הבן. למה? אם הבן בא לשדוד את האבא, מותר לאבא להרוג אותו, כי בן יהרוג את האבא. אומרת הגמרא, אבל אם האבא בא במחתרת, אסור לבן להרוג אותו, כי אבא לא יהרוג את הבן. זה טבע שמוטבע באדם, רחמי האב על הבן. אם רחמי האב על הבן, כל אדם רוצה לזכות בדין בהנהגה של בנים. אם כבנים רחמנו כרחם אב על בנים, זה היסוד של רחמי האב על הבן. אתה רוצה לזכות בתואר בנים, כותב לך הרמב"ן. בנים, אם אתה תהיה ישר, אתה תהיה בן. אומר הפסוק, לא, אם אתה לא, אם אתה במצב של שיחת, אם אתה במצב של דור עיקש ופטלטל, אתה לא בן שלי. כך כותב הרמב"ן. אחרי שהוא צדיק וישר, והעם הפך מזה, אינם בניו. כשאנחנו פותחים את תפילת יום הכיפורים, וכל אחד רוצה לזכות בדין, אנחנו פותחים בבקשה, אור זרוע לצדיק שהוא הקדוש ברוך הוא, ולאיש רי לב, ריבונו שלם, תיישר לנו את הלב, ואז נהיה בבחינת בנים. כולנו רוצים את הנהגת הבנים, שזו הנהגה המיוחדת שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העם שלו. ולכן אולי זאת הסיבה שיום הכיפורים נפתח בפסוק הזה. לאחר ההקדמה הזאת, נוכל בעזרת השם להיכנס לנושא הטוב והישר קצת יותר לעומק. הרמח"ל, שקורא לספר שלו בשם מסילת ישרים, וכל אחד ואחד יודע
מה שכתוב בנביא בספר ירמיהו, עקוב הלב מכל ואנוש הוא מי ידענו. הלב של האדם הוא עקום, הוא עקוב, יש לו לב, אם יש לו עקמומיות. חז"ל אומרים, לא נבראו רעמים אלא ליישר עקמומיות שבלב. האדם צריך לדעת ליישר את עצמו. זה העבודה שלנו עכשיו לקראת הימים הנוראים, ליישר את הדרך שלנו. ועל זה כותב הרמח"ל בספרו עת החיים. הוא מדבר שם שאם האדם היה מול העיניים שלו השגחת הבריאה 24 שעות, האדם לא היה חוטא. אם האדם היה לו אל מול עיניו את הנהגת הבריאה, הבורא, מלאכים לא חוטאים. למה מלאכים לא חוטאים? הרמח"ל מדבר על זה שם בספר דרך עץ החיים. כי אל המלאך מולו ניצב כל הזמן הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא חוטא. כותב שם הרמח"ל, כמה שעות ביום האדם חושב? מתוך 6 שעות שהוא יושן, 18 שעות ביממה, הראש שלו הוא ער, הוא חושב כל הזמן. הוא יושב וחושב, הוא חושב על העסקים שלו, חושב על המשפחה שלו, הוא כל הזמן חושב. אם הפלאפון לא מעסיק אותו, אז הראש שלו כל הזמן חושב. כותב הרמח"ל, ולמה לא ישים לבבו שעה אחת לחשוב מחשבת אמת? מה המחשבה? מה הוא? ולמה בא לעולם? מה מבקש ממנו הקדוש ברוך הוא? ומה יהיה בסוף ענייניו? זאת היא התרופה היותר גדולה וחזקה שתוכל להמציא נגד היצר. והיא קלה ופעולתה גדולה. ופריה רב. שיעמוד האדם בכל יום לפחות שעה אחת פנוי מכל מחשבות לחשוב רק על העניין הזה שאמרתי, ויבקש בלבבו, מה עשו הראשונים אבות העולם שכך חשק השם בהם? מה עשה משה רבינו? מה עשה דוד המלך? מה עשו אברהם, יצחק ויעקב שנקראו ישרים? תתבונן ויעלה בשכלו מה טוב לאדם כל ימיו לעשות כן גם הוא וטוב לו. כותב לנו הרמח"ל, אם אתה רוצה לדעת עבודת השם, תשב ותתבונן מה עשו האבות הקדושים, וכך תגיע למעלה הרוחנית. ישנו ספר שנקרא בשם שם דרך. הספר שם דרך, כתב אותו הגאון רבי שמחה זיסל ברוידה, ראש ישיבת חברון, זכר צדיק לברכה. הוא כתב את הספר הזה שם דרך, יש מזה 5 כרכים על התורה, יש עוד כרך אחד שנקרא כתר תורה על מעמד הר סיני, ויש עוד כרך אחד שנקרא הישר והטוב, על הנהגות הישר והטוב באדם. והספר הזה נקרא שם דרך, יצא בהוצאה של אוצר הפוסקים, ספר נפלא. סתם כל הספרים הם ספרים נפלאים, גם על התורה יש שם רעיונות נפלאים, וגם בוודאי בספר הישר והטוב. בספר הזה עומד הרב ברוידה, כאשר רוב הספר בנוי על הרמב"ן, רוב הספר בנוי על הרמב"ן, והוא בונה יסודות נפלאים שהקדוש ברוך הוא הטמין לנו בתורה איתותים כדי שנלמד מהם מה זה נקרא ישר, מה התורה תובעת מאיתנו לעשות הטוב והישר בעיני השם. הוא פותח בפסוק שמופיע בפרשת בראשית, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר רש"י, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו מן העליונים ומן התחתונים. גופו של האדם נברא מן האדמה ומן התחתונים, ונשמתו חוצבה ממקור עליון מן העליונים. גוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים, אומר רש"י. למה? כדי שלא להטיל קינה ותחרות במעשה בראשית. למה? אומר רש"י, לפי שביום הראשון נבראו שמיים וארץ. אז ביום הראשון יש שוויון בין השמיים לבין הארץ, יש גם השמיים קיבל חלק וגם הארץ. בשני ברא רקיע לעליונים, אז הרקיע קיבל פה, האפר לא קיבל. ובשלישי יבשה לתחתונים, שוב יש לך איזון, אחד ואחד. ברביעי ברא מאורות לעליונים, ובחמישי ישרצו המים לתחתונים. אז עכשיו מה אתה עושה? אם אתה בורא עכשיו למישהו אחד, אתה גורם לקנאה. הוזקק בשישי לברות בו בעליונים ובתחתונים, ואם לאו, יש קנאה במעשה בראשית, שלא יהיו אלו רבים על אלו, שלא יהיה מצב שהשמיים מקבלים יותר מן הארץ או הארץ מקבלת יותר משמיים. כותב הרב ברוידה, בוא ותראה מה כתוב פה. כולנו יודעים מה שהמשנה באבות אומרת, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם.
אסור לאדם לקנא. קנאה זה אחד המידות הקשות ביותר שמוציאים את האדם. היא האדם הגדול ביותר, קנאה מוציאה אותו מן העולם. אסור לאדם לקנא. אבל כותב לנו הרב ברוידה שהתורה כאן כותבת לנו שאסור לאדם ליצור שתהיה מצב של קנאה. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא ברא חלק מן העליונים וחלק מן התחתונים, יש לנו כאן מסר, והמסר הוא שהקדוש ברוך הוא רוצה שלא תיצור קנאה בין בני האדם. זאת אומרת, שלא תקדם עובד כדי שהאחרים לא ייפגעו, שלא ייקנו, שלא תנהג בקנאה, כמו שהגמרא אומרת, לעולם אל יעדיף אדם בין הבנים. אסור לך לקחת בן אחד ולשפר אותו יותר מבנים אחרים. למה? כי אתה גורם קנאה. אבל הוא אסור לו לקנות, הוא אסור לו לקנות, אבל לך אסור ליצור את האווירה של הקנאה. זה מדין ועשית הישר והטוב. תלמד מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא שהוא ישר, הוא ראה כשהבריאה לא תקנה אחד בשני. לכאורה, מה זה צריך להדיג אותי אם הוא מקנה או לא? לא! הקדוש ברוך הוא רוצה שתלמד ממנו את ההנהגה של עשית הישר והטוב. ממשיך הרב רוידה ואומר, רעיון כל כך יפה. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא רצה בתחילת הבריאה שיהיו שני מאורות. בא הירח ואמרה, אי אפשר לברוא שני מאורות. למה? כי אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. אי אפשר ששני מלאכים יהיו אותו דבר. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ככה את אומרת, תמעיטי את עצמך. אם את אומרת שאי אפשר, אז את תקטיני את עצמך. הקטינה את עצמה. אומרים חז"ל, אחרי זה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הירח ואת הכוכבים. למה את הכוכבים? אומרים חז"ל, לאחר שמיעט את הלבנה, הרבה צבאה להפיש דעתה. כמה כוכבים הוא ברא? ישנה גמרא בברכות דף למד בית, עמוד בית. 12 מזלות בראתי ברקיע, ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חייל, ועל כל חייל וחייל בראתי לו 30 לגיון, ועל כל לגיון ולגיון בראתי לו 30 רהטון, ועל כל רהטון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון בראתי לו 30 גסטרה. כל אלה זה במלכות רומא, זה תפקידים במלכות רומא של המלוכה. ועל כל גסטרה וגסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים כנגד ימות החמה. טריליוני טריליוני כוכבים כדי להפיס את הלבנה. המית אותה. אז מה צריך להפיס אותה? הרי אם מגיע לעונש, תקבל את העונש, למה צריך להפיס אותה? כותב הרב ברוידה, יש כאן מסר ועשית הישר והטוב. הוא לא כותב את מה שאני אומר, אבל אני חושב שזה זה הוא מתכוון. יכול אדם להביע ביקורת על מישהו. מותר לבן אדם להביע ביקורת. מותר. מותר להביע ביקורת גם בתוך הבית. גם לאישה מותר להביע ביקורת על הבעל, וגם לבעל מותר להביא ביקורת על האישה. בדרך כלל ביקורת מסתיימת באווירה לא נעימה. לא נעימה. אתה נמצא במצב שמיעטת את כבודה של האישה, אל תישאר במצב הזה. אומרת התורה, תפייס אותה, תרבה בכוכבים. ביום שלישי פגעת, ביום שישי תביא פרחים. זה לא נוגע, זה לא נוגע למושג. את הביקורת שהשמעת היא ביקורת נכונה. נכון? את באה ואת טוענת, אין לשני מלאכים להשתמש בכתר אחד, נכון מאוד. הקדוש ברוך הוא אמר כך, אמר תקטיני את עצמך. אתה אומר לאישה, יש לך בעיה, תתמודדי עם זה. אתה מדבר, ככה אתה מדבר אל האישה, מותר לך להשמיע ביקורת. לאישה מותר להשמיע ביקורת על הבעל. אבל הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שצריכים לפייס. אסור להישאר במצב של עונש, צריכים לפייס. אסור להישאר במצב כזה של מריבה אחד עם השני. זה אחד מהדרכים של עשית הישר והטוב בעיני השם. בא הרמב"ן ואומר כאן יסוד נפלא נוסף, שכפי שהוא מובא שם בספר שם דרך. כותב לנו הרמב"ן, אם תשימו לב שבפרשת נוח אומר הקדוש ברוך הוא לנוח שמכל הבהמות הטמאות יבואו לתיבה שניים שניים. מהבהמות הטמאות יבואו שניים שניים. כך כתוב בפסוק, שניים שניים באו אל התיבה, זכר ונקבה. ואילו לגבי הבהמות הטהורות, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לנוח להביא בהמות טהורות שבעה שבעה, לא כתוב באו אל התיבה שבעה שבעה. מה כתוב? מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה. שואל הרמב"ן, למה מהטמאות הן באות לבד ואת הטהורות צריכים להביא אותן?
בשני מקומות עונה הרמב"ן שני תשובות. מקום אחד אומר הרמב"ן, כי מן הטהורות הולכים לשחוט אותם. אם הולכים לשחוט אותם, בשביל מצווה צריך לטרוח. זו תשובה ראשונה של הרמב"ן. היות וזה מצווה, מצווה לא באה בקלות, על מצווה צריך לעבוד. תשובה שנייה אומר הרמב"ן, בוא תראה מה זה עשית וישר והטוב של הקדוש ברוך הוא. הבהמות הראשונות שבאות שניים שניים, הן באות לחיות, מהם יצא כל המין האנושי. מזוג האריות יצאו כל האריות בעולם, מזוג השפנים יצאו שפנים, מהחסידות יצאו חסידות, כל העולם מתרבה מאותם שניים שניים. השבעה שבעה הולכים כולם לקורבן. שואל הרמב"ן, זה יפה שהשבעה יבואו אליך אל התיבה ואתה תשחוט אותם? אתה הולך לשחוט אותם, אז תלך להביא אותם לפחות. אל תנצל את זה שאתם באים אליך את התיבה ואתה שוחט אותם. אם אתה הולך לשחוט, אומר הרמב"ן, הישרות אומר שאתה תלך להביא אותם, לא שהם יבואו ואתה תשחוט אותם. זה נלמד מהעשית הישר והטוב שכתוב כאן. אותו רמב"ן מופיע בפרשת נשא לגבי מנחת סוטה. כתוב במנחת סוטה בפרשת נשא פרק ה' פסוק ט"ו. והביא האיש את אשתו אל הכהן והביא את קורבנה. כתוב כאן, אומר הרמב"ן, שמי שמביא את קורבן הסוטה, הוא הבעל מביא את קורבן הסוטה. שואל הרמב"ן, הבעל מביא קורבן סוטה? היא הרי סטתה. הוא חושד בה שהיא סטתה, אז הוא צריך להביא קורבן? אומר הרמב"ן, למה? היות במנחת הקנאות ולהזכיר אבונה, אין זה ראוי שתביא משלה. זה יפה, אתה חושד באשתך שהיא סטתה, אז אתה אומר לה להביא את החומרים כדי שהיא תבדוק את עצמה? אתה חושד בה, אז תביא אתה את החומרים. אם אתה הולך להעניש בן אדם, אם אתה הולך לקחת ממנו דבר מסוים, תביא אתה את החומרים של זה. זה הישרות שנתבעת מדין ועשית הישר והטוב. כך אומר גם הרמב"ן, כמו שהוא אומר בפרשת נויח לגבי שבע הבהמות, כך הוא כותב לגבי מנחת סוטה. בא רבינו ניסים גאון ואומר יסוד נפלא בעניין של עשית הישר והטוב. הקדוש ברוך הוא השחית את דור המבול. מדור המבול לא נשאר זכר. הקדוש ברוך הוא השחית אותם, לא נשאר מהם שום זכר. רק נוח, אשתו, שלושת בניו ושלושת נשותיהם. זה מה שנשאר מכל דור המבול ועוג מלך הבשן. חוץ מזה לא נשאר מזה כלום. למה? כי הם גזלו אחד מן השני. דור אנוש בנו מגדל כדי למרוד בקדוש ברוך הוא. מגדל כדי למרוד, לא קורה להם כלום. הקדוש ברוך הוא מבלבל את השפה וכולם מתפזרים. דור נוח מעבידים את כולם, לא נשאר מהם זכר. למה? אומר רש"י, כיוון שגזלו אחד מן השני. כאן מורדים בקדוש ברוך הוא, כולם נשארים שלמים, אף אחד לא מת. מה זה? התשובה שכולם אומרים היא תשובה, כיוון שהיה ביניהם אחדות, היו ביניהם שפה אחת ודברים אחדים, והקדוש ברוך הוא, שכמו שכתוב בפסוק, חיבור עצבים אפרים אנח לו. אפילו שהם עובדי עבודה זרה, ברגע שהם מאוחדים הם מצליחים. זו התשובה הידועה. על פי היסוד הזה בא רבנו ניסים גאון ושואל שאלה עצומה. באנשי סדום, הקדוש ברוך הוא הפך את סדום, אמנם לא שטף אותם במים, אבל זרק גופרית ואש מן השמיים, וסדום ועמורה, אדמה וצבועים, הלכו מן העולם. למה? הנביא מביא פסוק למה הם הלכו מן העולם. ויד אני ואביון לא החזיקה. אנשי סדום לא נתנו צדקה, לא נתנו צדקה. שואלים כל המפרשים, אז מה? אז מה? לא נתנו צדקה? איפה יש לך בשם המצוות בני נוח מצווה לתת צדקה? לא מצאת בשום מקום שיש מצווה לתת צדקה, לא מצאת. אנחנו מצווים, וחי אחי חי מח, אתה מצווה לתת צדקה. אבל מה זה קשור לבני נוח? איפה בני נוח מצווים על נתינת צדקה? לא מופיע פסוק כזה. כותב רבינו ניסים גאון בהקדמה למסכת ברכות, כי כל המצוות שהם תלויים בסברה ובאובנתא דליבה, הכל מתחייבים בהם מן היום אשר ברא הקדוש ברוך הוא אדם על הארץ, עליו ועל זרעו אחריו לדורי דורות. כותב כאן רבינו ניסים גאון יסוד עצום. דברים שהשכל הישר של האדם אומר לעשות אותם, לא צריך על זה ציווי הבורא. כשאתה רואה בן אדם נזקק לאוכל, אתה לא צריך ציווי הבורא כדי לתת לו אוכל. השכל הבריא, ההיגיון של השם ברא את האדם ישר, גם אם הוא גוי, מחייב אותך לתת לו אוכל. אם אתה רואה אדם פצוע ברחוב, ההיגיון אומר תגיש לו סיוע.
זה לא צריך ציווי על זה, כותב רבי ניסים גאון. למה? כי זה הדברים שתלויים בסברה או באובנטה דליבה, הלב הנורמלי של בן אדם, אפילו גוי מבין את זה. אם בן אדם נזקק לאוכל, תעזור לו. בא הרמב"ן ואומר חידוש עצום בדברי פסוקים בפרשת ויירו. הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים ללוט, שני מלאכים, אחד להפוך את סדום ואחד להציל את לוט. באים האנשים, לוט מכניס אותם הביתה, מארח אותם. שואלים האנשים האלה, המלאכים שואלים את לוט, מי לך פה? תגיד לי, מה המשפחה? כמה אנשים אתם פה? חתן ובניך ובנותיך וכל אשר בעיר, הוצא מן המקום. שואל הרמב"ן, אני לא מבין, מי נתן לו רשות? מי נתן למלאך הזה רשות להכניס את כל המשפחה? הקדוש ברוך הוא שלח אותו להציל את לוט מן ההפכה. שלח להציל את לוט. שואל המלאך, תגיד, מה יש לך פה? תן לי את הרשימה של המשפחה. שואל הרמב"ן, מי נתן לו אישור לזה? מי נתן אישור למלאך להכניס עוד אנשים חוץ מלוט, כשהמלאך נשלח להציל את לוט? אלא מה? תאמר, המלאך עשה את זה מיוזמתו. מלאך לא משנה שום דבר ממה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו. מלאך נקרא מלאך, כמו שכתוב בפסוק, ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח, עושי דברו לשמוע בכל דברו. מלאך שומע מה שאומרים לו, אין לו רשות לשנות ימין ושמאל. כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שהוא שולח מלאך שילך לפניהם, ביקש משה רק לא מלאך, לא מוכן מלאך. למה? כי מלאך אין לו סמכות לשנות שום דבר, אין לו הנהגה. מלאך יכול להיות מלאך של רחמים או מלאך של דין. אין למלאך סמכות לוותר על מה שהוא נשלח, הוא חייב לבצע את מה שהוא אמר. הקדוש ברוך הוא יש לו הנהגה של צדק ויושר, יש לו הנהגה של דין ורחמים. מלאך לא יכול לשנות. שואל הרמב"ן, איך מלאך יכול לשנות? הגמרא במסכת חגיגה, אומרת הגמרא בחגיגה י"ג, שהמלאכים, זה מהזיעה שיוצאת מהמלאכים. המלאכים מפחדים מהקדוש ברוך הוא, יוצא מהם זיעה, אומרת הגמרא, ומזיעתן של חיות יוצא נהר דינור. אומר שם התוספות במקום, שבשעה שהמלאכים הצעירים שנבראים, הם לא יודעים את הסדר למעלה, סדרי השירה, הם פורצים בשיר לפני הזמן, וברגע שהם פורצים בשיר לפני הזמן, הם נשרפים ברגע. התוספות מביא על זה פסוק, שנאמר, חדשים לבקרים, המלאכים נבקרים, כל בוקר נבראים מלאכים חדשים ונשרפים באותו יום. למה? כי הם פוצחים בשיר בלי רשות, שנאמר, וקרא זה אל זה ואמר. רק אם הם מקבלים רשות מהשני, הם יכולים לשיר. אם הם לא מקבלים רשות, אסור להם לשיר. מלאך אסור לו לשנות מהשליחות שלו. אם מלאך אסור לו לשנות מהשליחות, אז איך מלאך שנשלח להציל את לוט מעמיס עליו את כל האוטובוס של משפחת לוט? מי יתיר לו להעמיס? חתן, בניך, בנותיך, מי יתיר לו את הכל? כותב הרמב"ן, וברור הוא שהמלאכים יודעים דעת עליון בזה, כותב הרמב"ן, וייתכן שהיה זה לכבוד האכסניה, כי דרך מוסר לשלוחים להציל את בעל הבית וכל אשר בו. כאשר עשו שלוחי יהושע שהצילו את כל משפחת בעלי ביתם. הולכים יהושע, שולח יהושע את כלב ופנחס. הם מגיעים לרחב, רחב מבקשת שיציל אותם. נו, אז את מי הוא מציל? רק את רחב? הוא אומר לו, תקשור שם חוט שני, וכל מי שיהיה בבית מהמשפחה שלך ינצל. מה פתאום? באיזה סמכות? מה התשובה? התשובה פשוטה, אומר הרמב"ן. אם הקדוש ברוך הוא אומר למלאך להציל את לוט, לא תיתכן הצלה כאשר מדובר באדם אחד. למה? כי ועשית הישר והטוב של הקדוש ברוך הוא קובע, שישרות לפנים משורת הדין. גם מלאך מבין שהקדוש ברוך הוא לא מתכוון להציל רק את לוט. אם הקדוש ברוך הוא אומר להציל את לוט, פירוש הדבר להציל את לוט ואת כל המשפחה שלו. כי זה היסית הישר והטוב שהקדוש ברוך הוא טבע בתורה. זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בבריאה. ישרות פירוש הדבר, הנהגה שלפני משורת הדין. לאחר היסוד הזה, נוכל ללכת על עוד כמה נקודות שעומד עליהם הרב ברוידא בספר שלו. כתוב בחז"ל, אומר רבי שמעון בן גמליאל, כל ימי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה. רחל תפסה בשתיקה
עמדה זרעיה בשתיקה, ראתה סבלונותיה ביד אחותה ושתקה. כתוב בחז"ל שבשעה שילקח יעקב היה מוכן לעבוד 7 שנים בשביל רחל. הוא לא רצה להתחתן עם לאה, לאה הייתה מיועדת לעשיו. הוא רצה להתחתן עם רחל, הגדול לגדולה והקטן לקטנה. רחל מיועדת לו ועבורה הוא עבד 7 שנים. יעקב היה משגר לדורונות, אומרים חז"ל. היה שולח לה מתנות כל שבועיים, שולח לה מחזורים, שולח לה סידור, חומשים, כמו שחתן משגר לכלה. לבן, הסבא קדישה שלנו, היה לוקח את המתנות ששיגר יעקב לרחל, ובמקום את הפתק שכותב לרחל ארוסתי, היה שולח את זה ללאה ארוסתי. ורואה רחל שכל המתנות שהיא מקבלת, והיא יודעת, יעקב שואל אותה, נו, איך היה המחזורים ששלחתי לך לימים הנוראים? מה היא תגיד לזה? לאה התפללה בזה. לא. היה מאוד יפה. הצבע מאוד מצא חן בעיניי. זם שדין מאוד יפה. מאוד מצא חן בעיניי. היא רואה שאת כל הדורונות שולחים ללאה והיא יושבת ושותקת. רבותיי, תגידו, למה לא? למה לא? מה קרה? התפללה קודם, גם לפני ראשון, התפללה, היה לה מחזורים. התפללה הלאה, מה קרה? מצאתי מדרש, והמדרש הזה מלמד אותנו עד כמה לראות דבר שלך אצל מישהו אחר. איפה מצאנו את זה? במדרש רבה, בפרשת ויירו, פרשה נ"ו עוד ד'. בשעה שהלך יצחק לעקידה, אמר לו השטן, ברא דעלופתא, הבן של העלובה, אתה יודע שאבא שלך הולך לשחוט אותך? עד עכשיו אבא שלו אומר לו, נראה, נחפש את תעשה. בא השטן אומר, יצחק, הולך לשחוט אותך. אמר לו יצחק, על מנת כן, אני הולך כדי למות. אמר לו השטן, יצחוק, כל אותם הפרגזיות שעשתה לך אמך, לישמעאל סונא דביתי ירותי, ואתה אינך מכניס בלבך כלום? כל הסוודרים שאימא שלך תפרה, כל הבגדים שלך, כל הספרים שלך, אתה תמות, הכל הולך לישמעאל, ולא אכפת לך? אתה קורא את המדרש הזה ולא מבין מה הולך כאן. השטן אומר לו, תדע לך, אתה תשחט. אז אומר לו, על מנת כן, לא אכפת לי. לא אכפת לי, מה לא, אני מוכן למות. הוא בא ואומר לו, אבל תדע לך שכל הדברים שיש לך בבית, אתה יודע מי לוקח את זה? ישמעאל הולך לקחת את זה. אם הוא מת, מה אכפת לך מי לוקח? מה התשובה? בן אדם מוכן למות, רק שלא ייקחו לו את הדברים. רואים מכאן שמידת הקנאה שמקוננת באדם יותר גרוע שמישהו ייקח לו דברים ששייכים לו. הסתכלתי על המדרש, והמדרש אומר את זה על יצחק אבינו, ואחרי זה ראיתי שזה כתוב בתורה במפורש. איפה זה כתוב בתורה? בשעה שיוצאים למלחמת הרשות, אומר משוח מלחמה ואומר, מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללנו. מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יקחנו. מה זה משנה? התורה יכלה לעצור כאן. מי שנטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואין לו, וימות במלחמה. בשביל מה התורה כותבת, ואיש אחר יחללנו? בשביל מה התורה כותבת, ואיש אחר ייקחנה? התשובה פשוטה מאוד. בן אדם מוכן ללכת למלחמה ולמות, אבל אם הוא ישמע שמישהו אחר ישתמש לו בג'קוזי, זה לא. אתה בן קומט, יש עליך טונה וחצי בטון, מה אכפת לך? מי יושב בבית שלך? מה אכפת לך? מי עושה את הכרם שלך? מה אכפת לך? רואים מכאן שמידת הקנאה שבן אדם מקנה היא יותר גרועה מן המוות. ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללנו. מה אכפת לך מה יהיה איש אחר? התשובה היא המידה שמקונצת את האדם מקנאה. רחל מקבלת דברים מהחתן שלה, וכל הדברים הולכים לאחותה. אומרים חז"ל, ויושבת בשקט. יושבת בשקט, זו המידה שלה. ורחל שותקת. לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. ללמד אותנו שהנהגה כזאת, התורה מספרת לך עליה כי תלמד, תלמד לא להגיב, תלמד שמלא להגיב רק מרוויחים, מלהגיב רק מפסידים. זה הנהגה של ישרות שהקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו. רבותיי, בואו נראה דבר נפלא נוסף. כתוב בחז"ל,
גמרא במסכת ברכות דף סמך, רש"י מביא את הדברים. לאה הרתה בילד השביעי שלה. לרחל עדיין לא היו ילדים. לכל אחת מהשפחות שתי ילדים. ללאה יש שישה. ללאה יש שישה, לכל אחת מהשפחות שתיים, יש 10 שבטים כבר נולדו. רחל עדיין מצפה. מתעברת לאה בילד השביעי, וזהו בן זכר. אומרת לאה לעצמה, ריבונו של עולם, אם אני יולדת בן זכר, אחותי תהיה פחותה מן השפחות. זאת אומרת שכל שפחה ילדה שני שבטים, ואחותי תלד רק שבט אחד. עמדה לאה והתפללה לקדוש ברוך הוא, למרות שזה כבר היה אחרי 40 יום ליצירת הוולד, שהגמרא אומרת ש40 יום אחרי יצירת הוולד, אם אדם מתפלל שישתנה העובר שבמי אשתו, זו תפילת שווא. תפילה לא מתקבלת. סתם, אדם מתפלל שיתהפך העובר, אין לזה סיכוי להתקבל. המקום היחיד שתפילה של אישה התקבלה והעובר במאה התהפך מזכר לנקבה, זה אצל לאה אימנו. לכן היא קראה לה דינה, אומרים חז"ל, שעשתה לאה דין בעצמה. מדייקים המפרשים מה כתוב. לכל לידה של בן כתוב בתורה ותהר ותלד. אצל לאה, אצל דינה כתוב אחר ילדה בת. למה כתוב אחר ילדה בת? כי הוותר זה היה בן. אבטר זה היה בן, רק הלידה זה היה בת. זה הפך להיות מבן, זה נהיה לבת. מה באים חז"ל לספר לנו? לכאורה יכולה לאה להגיד לעצמה, כביכול אני אשמה שילדתי בן? אני אשמה, מה זה בתחום האחריות שלי? אם הקדוש ברוך הוא זימן לי בן, בעיה שלו שיסתדר עם רחל. באה התורה ללמד אותך מה זה ועשית הישר והטוב, עד כמה אחות צריכה לדאוג לאחות שנייה. כדי שהיא לא תהיה פחותה מן השפחות, עומדת לאה ומוותרת על שבט. אם היא הייתה זוכה, היה לה 7 שבטים רשומים על שמה. יש לה 6, היא מוותרת על שבט, כדי שאחותה תזכה לשני שבטים. אתם חושבים שהיא הפסידה? אומרים חז"ל, אדם שתובע בדין, מגיע לי. מגיע לי, תקבל עוד שבט. לאה ויתרה לאחותה ואמרה, ריבונו של עולם, שלא תהיה אחותי פחיתה מן השפחות. אתם חושבים שהיא הפסידה? היא לא הפסידה. אומרים המפרשים, מהלידה הזאת היא ילדה את דינה. דינה הזאת נלקחה לבית של שכם בן חמור. מהנישואים שלה עם שכם בן חמור נולדה אסנת. אסנת נולדה ויעקב שלח אותה למצרים. בנות צעדה לאישור ושלחה אסנת וזרקה את הטס הזה לכיוון יוסף. ויוסף לקח את אסנת לאישה, ולאסנת נולדו 2 ילדים, מנשה ואפרים. מנשה ואפרים הלך יעקב אבינו והכניס אותם לתוך מניין השבטים. מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. כשבן אדם מוותר לשני הוא לא מפסיד, הוא חושב שהוא מפסיד שבט, אבל הוא מרוויח 2. היא הפסידה 1 אבל קיבלה 2 חזרה. ללמד אותך שאם האדם עומד בדין, מגיע לי. מגיע לך זה חורבן ירושלים. לא חרבה ירושלים אלא מפני שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עשו לפנים משורת הדין. אבל ברגע שבן אדם מוותר, ברגע שאדם נוהג בוותרנות, הוותרנות היא מביאה רק תועלת. משבט אחד נהיה לשניים. רבותיי, אם אנחנו רוצים עוד טיפה להיכנס לעומק העניין, עד עכשיו דיברנו על בני אדם. בואו ניכנס קצת לתורת העשית הישר והטוב של בעלי חיים. התורה מצווה אותנו לקחת דם של חיה ועוף ולכסות אותם באפר. שואל הרמב"ן, למה? מה העניין הזה של מצוות כיסוי הדם בחיה ובעוף? כותב הרמב"ן, לפני דור המבול היה בכלל אסור לנו לאכול בשר. כולם היו צמחונים לפני המבול. למה? למה שתאכל בהמה? מה היא אשמה? מה אשמה? בגלל שאתה רוצה לאכול, בשביל זה צריכה להפסיק את החיים שלה? מה פתאום? אומר הרמב"ן, למה קיבלנו את האפשרות לאכול בשר? היות ובמהלך השנה הזאת של דור המבול נוח טיפל בבהמות ובחיות, היות והוא טיפל עליהם, כותב, הוא הציל את המין, כך כותב הרמב"ן, ניתן להם רשות לשחוט ולאכול, כי קיומם בעבורו. כותב הרמב"ן, הסיבה שהקדוש ברוך הוא התיר לנוח לאכול בשר, למה? כיוון שנוח טיפל בתיבה, בכל המינים והעופות. כותב הרמב"ן, ועם כל זה לא ניתן להם רשות בנפש. אף על פי שניתן להם רשות בבשר, אסור להם לאכול את הנפש. הנפש זה האדם. עד כאן דברי הרמב"ן. כותב לנו האור החיים הקדוש,
ולמה ציווה לחסות את דמו? לפי שדמו של הבעל חיים הוא הנפש שלו, ומן המוסר לנהוג בו כבוד, כמו שציווה הקדוש ברוך הוא לקבור בן אדם משום כבודו. כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה לקבור בן אדם, כי הכבוד שלא יתבזה ולא ירכב, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח את הדם, הדם הוא הנפש, ותקבור אותו. ממשיך אור החיים הקדוש, ראית דבר כזה? הולכים לדון בהמה ופוסקים עליה למוות. מי פוסק על בהמה למוות? יושבים סנהדרין של 23 כדי לפסוק אם להרוג בהמה או לא. שואל אור החיים הקדוש, מה פתאום? שיהיה על בדין של חב ג' כמשפט, למה? כמשפט האדם, שישבה הכתוב משפטם למשפט אדם, ולא הותרה בהמה להישחט, אלא לצורכי בשרה. כותב לנו הרמב"ן, זה כדי שנעריך כמה הקדוש ברוך הוא מייקר כל בעל חיים. וממנו נלמד, מההלכות האלה, כותב הרמב"ן, נלמד מה זה היסית הישר והטוב. אם כך הקדוש ברוך הוא נוהג לכבודה של בהמה, לכבודה של חיה, כמה אנחנו מצווים לדאוג לכבודו של בן אדם. אין לנו את היכולת להעריך יתר על המידה, אבל ישנו דעת זקנים מבעלי התוספות. כולנו יודעים מה שכתוב בפסוק, הוא פזר בשדה טרפה, לא תאכלנו לכלב תשליכון אותו. כולם יודעים שזה הכל בשכר שהכלבים ישבו בשקט שיצאנו ממצרים. כותבים בעלי התוספות, מאחר שהכלב מוסר את נפשו על הטריפה, מי שומר על העדר של הכבשים? הכלבים, הם עומדים מסביב ומגינים שלא יבואו זאבים. היות והכלב דואג לשמור על הכבשים, כותב דעת זקנים מבעלי התוספות, וכשבא הזאב לטורפה, הוא נלחם עם הזאב כדי לגרש אותו, אל תהיה כפוי טובה כנגדו. וכשיהיה לך טרפה, תשליחהו אליו. למה? בזכר ששמרה עד עתה, שלא נטרפה. מה רוצים רבותינו להגיד לנו? אם התורה מחייבת הכרת הטוב לכלב, כי הוא שומר על הצון שלך, כמה אתה חייב הכרת הטוב לאחד שהוא שומר על הבניין שלך? כמה אתה חייב הכרת הטוב לאדם שממונה על השמירה בבניין שבו אתה עובד? כל זה נועד כדי להשריש בנו את המידה של הישרות שהקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו. ישנו חינוך, שתמיד כשאני קורא את החינוך הזה אני מתרגש מחדש. יש איסור בתורה, התורה אוסרת לחרוש בשור וחמור יחדיו. למה התורה אוסרת לחרוש בשור וחמור יחדיו? מופיעים בחז"ל שלוש סיבות. הסיבה הקבלית, הכוונה לישמעאל ועשיו. יש שם שני תכונות של ישמעאל ועשיו, זה חמור, אלה דברים שקשורים לתורת הקבלה. בקבלה יותר נמוכה, זה נקרא פירוש הפשט בתורת הקבלה, כי לא ייתכן שתחבר שור וחמור, כי דמותו של השור חקוקה בכיסא הכבוד, אז אל תחבר אותו עם חמור. כי אחד מהדמויות שחקוקות בכיסא הכבוד זה שור. הקדוש ברוך הוא טבע ארבעה מלכים בבריאה, הוא טבע את השור שהוא מלך לבהמות, את האריה שהוא מלך לחיות, את הנשר שהוא מלך לעופות, ואת האדם. זה יעקב אבינו שדמותו חקוקה. אז לא ייתכן שתיקח שור שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד ותחבר אותו עם חמור. זה המשמעות הקבלית היותר נמוכה. במקומות אחרים כתוב שלא ייתכן לחבר אדם עם כוחות, לא יחבר שור עם כוחות עם חמור שאין בו כוח. שור הוא עוצמתי יותר, יש לו הרבה יותר כוחות. אז השור סוחב בעוצמה, והחמור נבח הוא בקושי זד. הוא יש לו כוחות של שור, וזה יש לו כוחות של חמור. אז אומר השור, תראה מה זה, איך אני פרייר. אני סוחב את כל המסע, וזה הולך ככה במדדי אחריי. אומר, זה יפה, זה התנהגות יפה. אז אל תחבר ביניהם. אתה רוצה או תחבר שתי חמורים, או תחבר שתי שברים. אל תחבר אחד שיש לו כוחות, עם איזה נוח שלפר אחד שבקושי נגרר. זה פירוש אחד. פירוש נוסף שכתוב בחז"ל, אל תחבר אותם ביחד, כי השור מעלה גרה והחמור לא. אז החמור כל הזמן מסתכל על השור, הוא כל הזמן אוכל, אומר, וואלה, יש לו קשרים מהבעל הבית, הוא כל הזמן אוכל. ואני חמור אמיתי, שום דבר לא מקבל. עובד כמו חמור ולא מקבל כלום, זה כל הזמן מסודר. כל הפלא שהוא שמן כזה, השור הזה. הוא אומר, אני לא אוכל כלום, הוא כל הזמן משיג אוכל. שלא יראה אחד אוכל, השני לא אוכל, מזה תלמד. בא ספר החינוך. וכותב בו ותראה כמה דברים גדולים יש ללמוד מהדבר הזה. ומכאן ניקח חכם לב מוסר, שלא למנות לעולם שני אנשים בדבר מן הדברים, שהוא רחוקים בטבעם ומשונים בהנהגתם כמו צדיק ורשע, נקלה במכבד, שמקפידה התורה על הצער שיש לבעלי חיים שאינם בני שכל, כל שכן בבני האדם אשר נפש נעצלת לדעת יוצרם. אתה שם שני פקידים במשרד אחד, שני פקידות בחדר אחד,
אחת עובדת מהר, טמפו. עובדת, אתה אומר לה שתי רואות, היא כבר מתקתקת, כבר משיגה. יש אחת איטית יותר. מה לעשות, איטית? אומר לנו החינוך, אם אסור לחבר שור וחמור, אל תשים שני פקידים כאלה אחד ליד השני. אל תשים אותם. הוא אומר, תראה, עד שאני מזיזה חיוג, היא כבר גמרה ארבע מכתבים. למה? מה קרה? אתה גורם קיניים, בבעלי חיים אסור לעשות את זה. על אחת כמה וכמה שאסור לעשות את זה בבני אדם. כל זה בא ללמד אותנו הכל את המושג של עשית הישר והטוב. זה בבני אדם, זה בבני אדם וזה בבעלי חיים. אבל לא רק בבני אדם, גם באילנות. כותב לנו הספר שם דרך, בוא ותראה בפרשת שופטים. כי תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה. לא תשחית את ציצה לנדוח עליו גרזן. כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. אסור לך להחריט עץ של מאכל. אתה נמצא במלחמה, אומרת לך התורה. אל תשחית את ציצה לנדוח. למה? כי ממנו תאכל, הוא נותן פירות, אל תשחית אותו. כותב לנו שם התרגום יונוס המנוזיאל וגם התרגום אונקלוס. אל תנצל את המצב שהעץ לא יכול לברוח. בן אדם רואה שאתה מרים אקדח, הוא בורח. בן אדם רואה שאתה מניף גרזן, הוא בורח. עץ רואה גרזן, לא יכול לעשות כלום. אל תנצל את המצב הזה של עץ שלא יכול לעשות כלום ותרים עליו גרזן. אם כך התורה דורשת לנהוג בצורה של ישרות כלפי בני אדם, והתורה דורשת לנהוג בישרות כלפי בעלי חיים. כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך. אתה רואה אם רובצת על האפרוחים או על הביצים, אומרת התורה, שלח תשלח את האב ואת הבנים תיקח לך. שואל המדרש, למה התורה מצווה את זה? למה? אומרים חז"ל, כך כתוב במדרש רבה, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תנצל את הרגשות של האמא, היא יושבת על הביצים, היא לא מסוגלת להינתק מהילדים שלה, אל תנצל את הסיטואציה הזאת, אל תהיה אכזרי, זה נוטע בך אכזריות. זה נגד עשית הישר והטוב שהקדוש ברוך הוא תובע ממך. הקדוש ברוך הוא רוצה ישרות, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה ישר. ישר זה לא עקום. לנצל את הרחמים של האמא כדי לקחת מנה את הגוזלים. זה דור עיקש ופטלטול, זה נקרא אכזריות, זה לא נקרא ישרות שהקדוש ברוך הוא רוצה אותה. גם בשעה שאתה צר על עיר, גם בשעה שאתה הולך להילחם עם האויבים, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תחסום אותה מארבע כיוונים. אל תסגור אותה מכל כיוון, תסגור אותה משלוש רוחות, רוח אחת אין להם לברוח. אל תהרוג בני אדם, כי אתה נוטע בעצמך מידת האכזריות. אם ככה, נוכל בעזר השם להבין, אם כותב לנו החתם סופר, שכל זכותנו על ארץ ישראל, הוא בהיותנו ישרים, כי זה מה שכתוב בפסוק. אומרת התורה, ועשית הישר והטוב בעיני השם, למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע השם לאבותיך. כותב המעדני שמואל, כותב הרב טרוביץ' בספר שלו, ונראה לי כך הוא כותב. אם הרמב"ן כותב שבמסגרת העניין של עשית הישר והטוב, נכנס גם דיבורו בנחת עם הבריות עד שיקרא בכל עניין טעם וישר, שהקדוש ברוך הוא רוצה שבכל דבר נהיה ישרים, כאשר משה ואהרון במקום לדבר אל הסלע, היכו את הסלע. במקום הקדוש ברוך אומר להם לדבר אל הסלע, הם היכו אותו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? יען לא האמנתם בי להקדישני. הקדוש ברוך הוא אמר, כך יצא יוצר קידוש שם שמיים. היות ולא גרמתם קידוש שם שמיים, לא תיכנסו לארץ. למה? מה הנושא שלא ייכנסו לארץ? אומר המעדני שמואל, עם כל הכניסה לארץ ישראל, היסוד שלה נובע בגלל קידוש השם, כי אתה נוהג בצד הישר והטוב. שמשה רבינו לא נהגו במידה שלהם, לא קידשו שם שמיים, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, לכן לא תזכו להיכנס לארץ ישראל. אם אנחנו נמצאים בפרשת ואתחנן, הפרשה שנמצאת לאחר תשעה באב, כמו שכותב לנו החתם סופר, הוא מביא את הגמרא במסכת בבא מציע. אומרת הגמרא, לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה, ולא עשו לפנים משורת הדין. הקדוש ברוך הוא רוצה פשרה, הקדוש ברוך הוא רוצה ותרנות, הקדוש ברוך הוא לא פוגע בבן אדם שמוותר לשני. רבותינו לימדו אותנו שלא היה אדם מעולם שוויתר והפסיד. אף אחד לא קרא לו שהוא ויתר והפסיד, אין דבר כזה. כל מי שוויתר רק הרוויח, כל מי שהלך לפשרה רק זכה. זה היסוד שהקדוש ברוך הוא רוצה. אם אנחנו רוצים להנהגה של בנים,
כולנו מתכוננים בדחילו ורחימו לקראת ימי הדין והרחמים הבאים עלינו לטובה. כבר 60 יום עברו, אין כבר אפילו 60 יום עד יום הכיפורים, שכולנו נעמוד ונגיד, ולישרי לב שמחה, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. עקוב הלב, הלב עקום, צריכים ליישר אותו. מקווים לקראת ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בראש השונה, כולנו נקריג המלך, כולנו ניצק המלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מלך שלכם אם תהיו ישרים. אני לא יהיה מלך, לא בניו, אם אתם תהיו דור עיקש ופתלתל, אתם לא בנים שלי. אל תצעקו אבינו מלכנו, אל תצעקו לי אבא, כי אתם לא בנים. בנים זה מי שהולך בדרך ישרה, דרך כל איש ישר בעיניו. מה שבן אדם עושה הוא בטוח שזה בסדר. כל אחד, כשהוא נמצא עם הציבור, אבל כל אחד לעצמו יכול לבחון את עצמו, אם הלב שלו באמת ישר או לא. ניתנו לנו עוד פחות מ-30 יום, עד לתקיעת השופר הראשונה שנשמע בחודש אלול, עד שכולנו נזכה ליום הגדול של ראש חודש אלול, היום של אני לדודי ודודי לי. לכן ההכנה היא ליישר את דרכנו, ליישר את אורחותינו. זוהי הפרשה של השם ברא את האדם ישר והמה ביקשו חשבונות רבים. בואו ננהג בכל דבר ודבר, בהנהגה שלפנים משורת הדין. אם לא חרב בית המקדש השני, אלא מפני שהעמידו דבריהם על דין תורה, ולא עשו לפנים משורת הדין. אם ננהג בעשית הישר והטוב, בהנהגה שלפנים משורת הדין, נזכה עוד השתה לאחר 1942 שנה של חורבן הבית, לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.